ובכן, שעה ארבע לפנות בוקר אני לא מצליח לישון, לכן אני אעשה עוד טוטוריאל נאמבר <laughs> פור, בשביל שנסגור את הנושא הזה אחת ולתמיד. הטוטוריאל יעסוק בנושא של איך מעלים אה, מוזיקה עם תמונה לתוכנה שקוראים לה מובי מייקר אוקיי, איך אנחנו מבצעים את הדבר הזה? אנחנו לוקחים את הסמן, סמן פה, לסטארט, לוחצים על סטארט. עוד עד למטה ל-all programs. נוחצים, נפתחים לנו לכל התוכניות שיש במחשב. תוכנות. עולים עולים, מחפשים תוכנה שקוראים לה Movie Maker. הנה, Windows Live Movie Maker. Yeah! אנחנו פותחים אותה, עכשיו זה עובד ככה. תוכנה מאוד מאוד פשוטה, זה, זה, זה ממש פשוט לעשות את זה. הולכים ל-Ed Videos and Photos. קודם כל צריך להעלות איזושהי תמונה. אנחנו מחפשים תמונה, ישר מקשר אותי לתמונות פה. אני מחפש פה תמונות. הולך ומחפש. אולי זאתי, אולי זאתי, אולי זאתי. או, oh! במקרה יש לי פה תמינה שהכינות היא מראש. תמונה הזאת של הברווזון הזה. הנה לוחץ, לוחץ אופן, זה אוטומטית עובר לתוכנה. שלום חמוד. עכשיו אנחנו לא צריכים להוסיף מוזיקה, אנחנו הולכים לאד מיוזיק. ופותח לנו את ה-Library. אוקיי, okay. אני אבחר פה איזשהו שיר של להקה שקוראים לה Erosmit. קוראים לה זה Love in an elevator. אוקיי, okay. עכשיו השיר ארוך, ומה שהתוכנה נותנת באופן אוטומטי זה 7 שניות. בשביל להעריך את הזמן שהתמונה מופיעה, וגם השיר, נכנסים פה לדיוריישן. נגיד נלחץ על 200, שזה 200 שניות לדעתי. 320, כן, זה 200 שניות, אוקיי, okay. זה נגיד מספיק לנו בשביל התסוגה, בשביל הדוגמה הזאת של ה-explanation של איך אנחנו עושים את זה. בקיצור, החמוד הזה יהיה פה 3 ו-20 שניות. עכשיו אנחנו רק צריכים לעשות איזה סייב, אנחנו חוזרים להום, מגיעים לפה, יש לנו אופציה של סייב מובי, recommended for this project, אנחנו לוחצים עליה, לחצנו, <coughs> רושמים את השם של הסרטון, מו, נגיד לצורך העניין, מובי, מייקר, 4, ועושים סייב, זה פשוט שומר עכשיו. עכשיו, מכיוון שאני מקליט את כל העסק הזה בדסקטופ קפצ'ו של ה... איזה מילים, אה? של ה-U-CAM. אני פשוט אעשה סטופ ב-U-CAM, ואני לא אעשה פה סייב. זה שיעור אחר. אז תודה רבה לכם שאתם פה חווים איתי את הלעלה, אני מרגיש כמו שדרן ברדיו. יכול להיות שאני צריך להיות שדרן ברדיו. קיצור, זה טוטורל שקצת מעביר לי את הזמן. ככה זה מוזיקלי, לפעמים יש להם שעות שהם לא מצליחים לישון. בכל אופן, אם אתם רוצים... נשמע מוזיקה טובה, תרשמו ג'ומבר, ואני אעשה לכם טוב אני מקווה. סייה.